פודקאסט מכבי תל אביב, אנחנו עם פרק חדש, פרק כפול אפשר לקרוא לו, נתמקד במה שמחכה למכבי תל אביב בליגה האירופית, ונתמקד גם במשחק מול מכבי פתח תקווה, שבעצם הוציא אותנו לפגרה בינלאומית, המשחק הראשון של מכבי תל אביב בליגת העל לעונה הזו, 3-0, באצטדיון שלמה ביטוח. נדבר על זה, נדבר אבל על ההגרלה עוד לפני, מעדיפים לפתוח עם ההגרלה, בסופו של דבר המטרה היא לתת איזשהו פרק טיפה, מה שנקרא, מוציא מהשגרה הלא נעימה של היממה האחרונה, אז אני מעדיף לפתוח דווקא עם הקטע החיובי, התנחתה הזו שכולם מחכים לה, משחקים באירופה, הטיסה לאמסטרדם שכולם מחפשים, נראה לי שזה משהו שידבר יותר לקהל היום, אבל גם יהיה את הסיפור של המשחק מול פתח תקווה, שנדבר גם עליו בהרחבה, ואתם, מי שלא רוצה לחכות ורוצה לפצל לעצמו את הפרקים לשניים ולשמוע חלק אחד ככה וחלק אחד ככה, קחו לכם בערך 35 דקות קדימה, שם יתחיל הקטע של המשחק. כבר מראש אתה יודע כמה זמן זה ייקח? אני מדדתי לפני את כל הזה. אוקיי. מה שלומך, אורן? מה שלומך, רז? מזל טוב, רז. תודה רבה. כן. כמה אתה? אנחנו מתכנסים בשעה אחת בלילה, שני בספטמבר, 37. נו, איך אתה מרגיש? שונה מ-36? מרגיש כמו 36 עם עוד כמה שעות של עייפות. כן. אז קודם כל שיהיה לך המון מזל טוב, בריאות, שפע של כל טוב, אושר והצלחה, ורק שתישאר כמו שאתה. תודה באמת. רבה. תודה. אוהבים אותך. היו תוכניות, אבל לצערי המצב בארץ יגרום לכך שכל מה שתוכנן למחר בוטל. אבל נחגוג ביום אחר. יהיה לך את הזמן לחגוג. נחגוג איתכם בפודקאסט הזה, את היום הולדת שלי. כן. איפה ההוגה? לא הבנתי. ההוגה במקרר. מה זה? לא בסדר. אוי אוי אוי. אתה חייב להביא את ההוגה. יש הוגה במקרר. תדאג לי מישהו שיחס את ההוגה. אין לי למי לפנות. אוקיי. אחת בלילה משרד ריק. טוב, תדמיינו שאתה צריכה להיות פה הוגה. לא נורא. אנחנו נעלה אותה בטוויטר בתמונה. אוקיי. את ההוגה. זה נראה לי הפיצוי העולם לאירוע. טוב, ליגה אירופית, מכבי תל אביב מוגרלת ביום שישי האחרון לשלב הליגה, כמו שקוראים לו בעצם העונה, מול 8 יריבות, 2 יריבות מכל דרג, ובעצם בכל דרג יש לך משחק בית אחד ומשחק חוץ אחד. מכבי תל אביב, 4 משחקי הבית שלה, נכון להיום, במדינה שעדיין לא ידועה, ובעיר שעדיין לא נקבעה. אנחנו ממתינים לוופה שתפסוק מה שהיא מחליטה בנושא הזה. מכבי הגישה בעצם מספר מגרשים לאישור של וופה. להבנתי, כמעט כולם בהונגריה, ובמועדון מאמינים שזה יהיה בהונגריה. יש עניין עם בודפשט, זה הבית של פרנץ ורוש, וופה לא מאשרת קיום של 2 משחקים באותה העיר, למעשה באותו היום. ועל פי לוח המשחקים שוופה פרסמה אתמול, יש משחקי בית של מכבי ושל פרנץ ורוש שחופפים, מה שמשאיר סיכוי נמוך מאוד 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 לבודפשט, אבל מכבי הגישה עוד מגרשים אחרים בהונגריה, בין היתר הלדש בסומבטה, איפה שהם היו עכשיו 2 משחקים, אבל להבנתי, באופן גורף, הנהלה, צוות, שחקנים לא רוצים לחזור לשם, סבלו מאוד מהמקום עצמו, מהנסיעה, מהטרטור, מעדיפים שלא. לצערם זו אופציה. אופציה נוספת היא דברצן. ויש עוד מגרש אחד שהוא ממש בפעתי בודפשט, שאולי וופה כן תסכים לאשר אותו. ממתינים לראות מה יקרה. אני צריך להעריך, לדעתי, מרבית הסיכויים דווקא על דברצן. יש איזה שעתיים בערך נסיעה מבודפשט, אבל היעד הרבה יותר נורמלי מסומבטי, שלהבנתי זה פשוט חור באמצע שום מקום, מנותק מסיביליזציה ומאוד מאוד לא מזמין. יעד שגם לקהל יהיה כנראה בלתי אפשרי להגיע אליו. אז זה המצב, אני מקווה שאפשר להתקן במהלך השבוע, כמובן שהיום וופה לא עבדו, זה היום ראשון שלהם, שזה כמו השבת שלנו. אני מניח שמחר או שלישי, אני מקווה, יהיו תשובות מוופה, ואז נדע איפה משחקי הבית. מכבי תל אביב מוגרלת למעשה מול אייאקס, ריאל סוסיידד, פורטו, ברגה, בשיקטאש, בודו גלימט, מיטיולן וריגס הלטווית. אלו 8 היריבות של הצהובים. מחזור הפתיחה.
יהיה בסוף חודש ספטמבר, נגד ברגה, זה למעשה בפורטוגל. לפני כן למכבי מצפים שני משחקים, מול הפועל באר שבע ואשדוד, ואז היא יוצאת למעשה לברגה. מעט על ברגה, מה אפשר להגיד עליה? הקבוצה שהדיחה את מכבי פתח תקווה, בתחילת הקמפיין האירופי של הקיץ. קבוצה טובה. פתחה את הליגה עם שני ניצחונות וטקו. הדיחה בדרך לליגה האירופית גם את סרווט ג'נבה, שמי שלא ראה אותה בקונפרנס ליג, הודחה בפלי אוף על ידי צ'לסי, אבל ניצחה אותה באחד המשחקים, ניצחה את צ'לסי. ורפיד וינה, זו הייתה היריבה השנייה שברגה עברה. את שתיהן היא עברה בקושי רב, במשחקים מאוד מאוד צמודים, שכמעט והלכו שם להערכות. רפיד וגם סרווט קבוצות שהן פחות או יותר ברמה של מכבי תל אביב, אפשר להגיד, בטח רפיד, אפשר להגיד את זה עליה. בוא נאמר שברגה הפייבוריטית בטח בבית שלה, אבל לא כזה, יש סיכוי, אפשר עוד שם טקו. יש סיכוי, אבל זה לא יהיה פשוט, יש להם חלק קדמי שאני מאוד אוהב, יש להם את אורטה שהוא כוכב כדורגל, באמת, שני האורטה. יש להם שני אורטות. כן, אבל ריקרדו אורטה הוא באמת כוכב, יש להם את גבריאל מרטינז, יש להם את רודריגו, יש להם באמת שחקנים טובים גם בחלק האחורי, זה לא יהיה פשוט, באמת שלא יהיה פשוט, הם משחקים את ה-4-2-3-1, קבוצה שכן יודעת להניע וליזום, קבוצה טובה מאוד. אז באמת הכוכב הכי גדול שלה זה הצרפתי קונגולזי, החלוץ סימון בנזה, שחקן עוצמתי מאוד. אורטה הכי כוכב שם. נדיר, קטלני ברחבה זה המרכזי שלהם, אורטה זה הכנף שמאל. הוא גם יכול לשחק כ-10. מכירים אותו, גם היה שידרנו אותו, אני שידרתי אותו במלגה לצורך העניין. יש להם את הסיפור הכי גדול שם, אגב, שמתפתח רגע, אני לא יודע אם הוא יס זה שמשחק מול מכבי. בצד ימין יש להם את רוז'ר, שהוא ווינגר פורטוגלי בן 18, שהוא מוכשר ברמות אדירות, ומכנים אותו מיני לאו. ברומה, שמוכר מעבר. בהחלט. יכול להיות שהוא זה ששחק, רוטציות וכאלה, אי אפשר לדעת. ויש גם את השם שמעורר טראומה מהעבר הקרוב, זה אנדרי אורטה, הקשר המרכזי, שהיה באולימפיאקוס, בעונה הקודמת. אז זוהי ברגה, כמו שאמרת, יש לה גם חלק אחורי מאוד יציב, פתחה את הליגה הפורטוגלית טוב, בסך הכל קרובה שם לצמרת, שני ניצחונות וטקו, הצליחה לעמוד במשימה שלה באירופה לעונה הזאת, בסך הכל יריבה קשה, בטח בבית שלה, אבל אני חושב שעל תוצאה אפשר לשחק שם ואולי גם מוציא נקודה. אני לא פוסל נקודה במשחק הזה, זה אפשרי. אני חושב שזה אפשרי. אפשר. יפה. אפשר להוציא נקודה. נמשיך אל ה... אני יכול לנצח, שוב, זה באמת משחק שאתה יכול, אבל באמת שזו קבוצה טובה בחוץ, זה לא יהיה פשוט. כן, נמשיך אל המשחק השני, מחזור שני, שזה יעד, מה שנקרא, אם אנחנו מסמנים את היעדים האפשריים, זה יעד אפשרי. מדובר במיטיולן הדנית. מקום ראשון כרגע בליגה הדנית אחרי 7 מחזורים, 17 מתוך 21 נקודות היא לקחה, פעמיים טקו. אלופת דנמרק, תחילת הקמפיין שלה באירופה, עונה בסיבוב המוקדמות השני של ליגת האלופות, הדיחה את סנטה קולומה ואז את פרנץ ורוש, אבל מול פרנץ ורוש משחקים מאוד מאוד צמודים, יריבה ברמה של מכבי תל אביב. לאחר מכן בקשה את סלובן ברטיסלאבה בסיבוב השלישי והיא הודחה. בסיבוב הרביעי, סליחה, והודחה בפלייאוף של ליגת האלופות, סלובן בליגת האלופות העונה. כן. הדיחה את מיטיולן, זו הייתה סנסציה. 1-1 בבית, ובחוץ הפסד 3-2. זאת אומרת, יש פה איזה אירוע שאתה יכול, אפשר לדבר עליו גם בקטע של ניצחון. מבין כל היריבות של מכבי תל אביב, אפשר להגיד, אחת מבין שתיים, שלא משחקות 4-3-3, היא ב-4-4-2 קווים. נכון. של פעם, וכל הכוח שלה בעצם זה החלוצים. יש לה 4 חלוצים מאוד מאוד איכותיים. גם השחקנים שבאים מהקו השני, גם מהקישור, אם זה אוסוריו וסורנסן ומיליאן מרטינז, אבל בחלק הקדמי, כמו שאמרת, ג'יו ובוקסה, דיו ובוקסה ו... פרנקולינו, שזה... נכון, ואדוארד קילופיה, איך שקוראים לו, גם יש להם באמת חומר שחקנים לא רע בכלל. קילופיה? מי זה קילופיה? כן, יש להם חלוץ אחד. קוצ'טה? לא, זה בוקסה. בושקה? יש בושקה ויש קוצ'טה. קריוס ובקטוס, יש בושקה וקוצ'טה. לא קוצ'טה. יש בושקה, אדם בושקה הוא פולני בן 28, ויש את יאן קוצ'טה, שהוא צ'כי בן 27. לא, אני מדבר על זמבי. מי זה הזמבי? חלוץ זמבי. חלוץ זמבי, תבדוק. מה הוא שמו, תגיד. קילופיה, אדוארד קילופיה. אוקיי, בסדר, הוא גם חלוץ. יש להם 5 חלוצים, אוסוריו, שדיברת עליו, הוא כנף ימין. דארי אוסוריו, צ'יליאני בן 20. הוא כנף, דיברתי על חלק, על מרכז השדה קודם, ואז אחר כך על החלק הקדמי. אז באמת, יש שם מבחר עצום של חלוצים, יש להם גם את רום קוריאני, את צ'ונקסו.
אבל כמו שאתה אומר, זה 4-4-2, אנחנו מכירים את זה. אם אתה תתגונן נמוך כמו שצריך, יהיה להם קשה להניע את הכדור רק עם שני קשרים באמצע. הם ינו גנט, בקיצור. בדיוק, הם ירצו לשחק ישיר, קדימה. לא לתת להם את השטחים, ואז אתה תייצר דווקא את המאמרים, ועשית את זה נפלא היום, דרך מכבי פתח תקווה בהתחלה. אגב, יש שם שחקן הגנה מאוד מוכר, קווין אמבאבו, השוויצרי, שהיה גם בפולם, ויאנג בויז. כמו שאמרת, משחקים מאוד ישיר. מריבה שאפשר לסמן, אפשר לנצח. אפשר. אפשר לנצח. בסדר. זה, אגב, משחק ביתי. נכון. אפשר לקרוא לו ביתי. כן, ממש. כן. הוא לא משחק חוץ. כן. כי הוא אומר שזה גם חוץ, אבל... זה כן, משחק חוץ שהוא ביתי. לכאורה. לפי הספר. מגרש ניטרלי. שום. מגרש ניטרלי. מגרש ניטרלי, זה נכון. כן. מגרש ניטרלי שבו מכבי... כביכול אמר. מחליטה איך היא מחלקת את הכרטיסים. בדיוק. זה הביתי. כן. מחזור שלישי, ריאל סוסיידד. קבוצה שלי עם מנול אלגואסיל. אתה רוצה לדבר גם על מה שמחכה? כן, יש מכבי חיפה. ואז. ואז ריאל סוסיידד, ושחוזרים לישראל ביתר. בירושלים, נכון. נכון. זה בעצם המשחק הכי תקוע בתוך ה... בדיוק. לוז. וצריך גם לציין, אנחנו עדיין לא יודעים מתי ישובץ מחזור ההשלמה עם הפועל ירושלים, ומתי משובץ גמר גביע טוטו. נכון. שעתיד לפגוש אותך בתוך כל הלוז הזה, וגם גביע המדינה, סיבוב חד שמינית, אמורים להתחיל לקראת סוף הליגה האירופית. אז אנחנו עדיין לא יודעים איפה זה יפגוש את מכבי בהמשך, אבל... אנחנו כן יודעים שאחרי מכבי חיפה ולפני ביתר, יש באמצע מחזור שלישי בבית, שוב כביכול, נגד סוסיידד. הקבוצה של אלגואסיל, תשמע, קבוצה שכביכול אמורה לשחק 4-3-3, זה לא קורה יותר מדי. היא נוטה לאחרונה יותר לכיוונים של 4-4-2, בטח בתחילת העונה הזו. ו-4-4-1-1 זה אותו דבר, זה אותו דבר. היא לא 4-4-2, היא 4-1-4-1 או 4-4-1-1, אבל זה עדיין יוצר את השלישיית קישור, אתה יודע, השאלה... שלישיית קישור יש. זה העניין. הם לא מוזנים בלמעלה, וזה מאוד בולט במשחקים של העונה הזאת. תקשיב, קודם כל יש עוד זמן עד אז. נכון. אם הוא ירסבל יהיה שם בחוד, ותקקו בו מצד אחד. אבל בוא נדבר כרגע על מה שאנחנו הולכים להגיד, אנחנו לא יודעים מה יהיה כשהם ייפגשו, אבל נכון להיום, המפגש נגד סוסיידד זה סוף אוקטובר, אחרי עוד פגרה בינלאומית אגב. אז מה שכן אפשר להגיד, 4 מחזורים בליגה הספרדית, 4 נקודות, הם הפסידו פעמיים בבית לאלווס ולראיו ואיקנו. קבוצות שאמורים בבית לטטה. עשו היום טקו נגד חטאפה בחוץ 0-0, וניצחון אחד בסך הכל מתחילת העונה, 1-0 בחוץ על אספניול. כן. מפתיחת העונה הם כבשו 4 שערים, 3 שערים, סליחה. הם במצב התקפית, לפחות לא מתחבר להם בכלל, אבל... איך מיקל מרינו חסר להם, אה? מיקל מרינו שהלך לארסנל. אבל, ביום האחרון של החלון, הביאו את אורי אוסקרסון האיסלנדי, כישרון ענק ב-20 מיליון אירו, יכול להיות שזה ירים להם את הרמה, אי אפשר לדבר, אתה יודע, לא לדבר על כך שיש להם את הקקובו בצד ימין, יפני מטורף. הוא הכי שחקן שם בעיניי. הוא ובראיס. סבל, בראיס מנדז, כן. מרדין סובימנדי. כן. זאת אומרת, סרג'יו גומז שהיה בסיטי. יש כוח התקפי, הוא קיים. משהו לא מתחבר בתחילת העונה הזאת התקפית, אבל למדנו על אימנול אלגואסיל שהוא יודע לתקן דברים, ובאמת השאלה היא מה תהיה הגישה שלו בליגה האירופית. על מה הוא ישים את המשקל בעקבות הפתיחה בליגה. זה אמרת פה דבר חשוב. זה מעניין. אנחנו צריכים לראות, אתה יודע, גם מבחינת ריאל סוסיידד, עכשיו אני אגיד לך, אחרי מי הם באים, אתה יודע, או לפני מי מכבי תל אביב, הם באים אחרי ג'ירונה, ואז אחר כך יש להם את אוססונה, אז היא תבוא, אתה יודע. זה קשים אבל. נכון. אוססונה זה דרבי וג'ירונה זה יריבה קשה. נכון, ולכן אני בטוח שהוא יעשה רוטציה. חייב לעשות. הוא יעשה בטוח רוטציה, בטח נגד מכבי תל אביב, הרי הוא לא סופר אותה כמשהו עכשיו יוצא דופן, ולכן תקשיב, זה גם משחק המזל שלך גם, שזה לא אצלם בבית. נכון. חודי מה הקהל שלהם חושב עלינו. אין ספק. שזה היה מטריף אותם עוד יותר, טוב שזה לא שם. ומכבי תל אביב יכולה, אתה יודע, זה משחק שבגלל הרוטציה שהם יעשו, ואתה גם בא נגד יריבה כזאת, אתה תרצה, אתה יודע, לעשות את המקסימום. הקטע של ריאל סוסיידד, שמי שמכיר את אלגואסיל, שהוא משחק מאוד קצר, זאת אומרת, הפס תמיד על הארץ, פחות כדורים בגובה, אין את החצים אפילו מבלם לכנף, אין את הדברים האלה, בדרך כלל זה על הקרקע. ולכן אם יסגרו להם את השטחים אפשר יהיה לעשות את זה, אבל שהוא באמת החומר האנושי. אני רק אגיד משהו. מה מאוד מאוד גבוה. העניין של הרוטציה על סוסיידד הוא מאוד דרמטי, כי ברמת הקישור המחליף והבלמים המחליפים, שם יש ירידה דרסטית ברמה. לגמרי. זאת אומרת,
סובימנדי הוא לא בניית טוריינטס, שיכול לפתוח במקומו לצורך העניין. כבר פותח העונה לא מעט. כבר פותח גם לא מעט, אבל זה היה לפני הרכש שהם הביאו. נכון. אז זה לא אותה רמה בכלל. ובהגנה איבדו את לנורמן, שהלך לאתלטיקו מדריד. המחליפים של סובלדיה. משמעותי מאוד. המחליפים של סובלדיה ואריץ אלוסטונדו שפותחים היום, הם ממש לא בכיוון של מה שיש. הביאו עכשיו את נייף אגר, המרוקני מווסטאם. אז הוא מן הסתם יוריד אחד מן הספסל, ועדיין זה בלם שאתה יכול להתמודד מולו. לגמרי. צ'יקו כזה, אתה יכול להתמודד מולם. לגמרי. בטח טורג'מן שהוא מהיר. אז יש פה פתח לדברים מעניינים, אבל שוב, זה מאוד תלוי בגישה שלהם ספציפית למשחק נכון. הזה, ולא נכון, בדברים אחרים. כי אם עכשיו הם יבואו באמת שזה המשחק הכי חשוב שלהם, אז אתה תהיה בבעיה קשה. נכון. אבל זה לא, כנראה שזה לא יהיה המצב. יפה. מכאן אנחנו עוברים למשחק שהכי מרתק את אוהדי מכבי תל אביב. מחזור רביעי באמסטרדם, נובמבר, אייאקס. אני אתחיל את זה, אני רוצה להתחיל דווקא מהקטע של הטיסות. לפני שנדבר על הקבוצה. לא, באמת, כי זה... אנחנו בסוף משרתים פה גם את הקהל באיזשהו מקום. ומה שקרה זה שפורסמה הגרלה. שמע, זה ביזיון, אני חייב להגיד לך. זה יצא בביקוש, כן, אבל עדיין זה ביזיון שלם. יש אנשים שרבע שעה אחרי הגרלה סגרו טיסה לאמסטרדם $400, הלוך חזור, ויש כאלה שאחרי שעה וחצי ראו שהמחיר הוא $1,400. איזה פיסיון, זה משהו. אז אני מבין גם את הרצון של אנשים, בטח היום, להזמין חברה מאוד מסוימת, לא נגיד את שמה, וטיסה ישירה, כי מפחדים. נכון. אבל אני, שוב, איך שאני רואה את זה, יש היום מספיק טיסות של אותה חברה שאתם מדברים עליה ליעדים אחרים בעולם, מישראל למקום אחר בעולם, שמשם אפשר להתחבר ברכבות בצורה מאוד קלה לאמסטרדם. אמסטרדם היא מרכז אירופה. במרכז של אירופה, כולם מגיעים לשם, ולכן יש אלטרנטיבות מאוד מאוד נוחות, עם רכבת באמצע, שאולי זה פחות נוח לאנשים, אבל זה חוסך לכם ערימות של כסף. ומי שאין לו בעיה עם קונקשנים, אז גם זה אפשרי, טיסות קונקשן. אני אתן לכם כמה אופציות. יש דיל שיוצא בשישי בנובמבר, שזה יוצא מתל אביב לפרנקפורט, ואחר כך רכבת לאמסטרדם. יום לאחר מכן המשחק, יום שישי רכבת יורוסטאר אמסטרדם פריז, עושים יומיים בפריז, חוזרים לישראל, כל זה $400. אתה צוחק, אה? אתה כבר בטיול, כן. סוכן אני... נסיעות, חביבי. כן, שמתי לב. ראה מה עשיתי לך פה. יומיים בפריז, $400. חוויה. מדהים. ברלין, רביעי עד ראשון, $500 עם רכבת. כן, אתה אוהב את המעברים, בסדר, יש כאלה שרוצים רק להגיע ולהיות שם וזה, אבל בסדר. פרנקפורט ביחס לברלין גם, $515 עם רכבת. רגע, אבל הם צריכים בעצם לנחות נגיד בפרנקפורט ולחזור גם מפרנקפורט. נכון. כן, אז יש פה נסיעה, לא חזור. כן, רכבות, אמרתי, רכבות, אין פה זה. אתה חמם, זה לא נוח יותר מדי, אבל חוסך $1,000. רוצה זה, יש לונדון. טוס ללונדון, קח את הדיל. לא מחכה לי. שים לב, רביעי טס ללונדון. אוקיי. חמישי עולה על הרכבת, שלם 50 לישט. אוקיי? כן. לוקח את הרכבת, נוסע לאמסטרדם. רואה את המשחק, חוזר ללונדון. חוזר, אתה בשישי בבוקר בלונדון, נכון? כן. יפה. שבת? פרמר ליג. הולך לראות פרמר ליג בלונדון. ארסנל, טוטנהאם, צ'לסי, מה שיהיה. אוקיי. יפה, יום ראשון חוזר לישראל. כל זה, בין $230 ל-$400, רכבת 50 לישט. נורא. אנחנו על הגבול, אנחנו כל הזמן סביב $500. אם זה עם חבר'ה, זה זורם. ברור שזה. אם זה לבד, אתה יודע, זה... לבד, אל תגזים. לא, לא, איזה לבד. כמה פעמים טסתי לבד? עזוב, אנחנו עדים פה שאיתנו בפודקאסט טסים ביחד. אוקיי. לא לבד. אתה רוצה מצרפות חיילים לחדר. אוקיי. אופציה נוספת, אבל היא בטיסה. תל אביב, אתונה, אלעל. יפה. אתונה, אמסטרדם, אייג'ן. חזרה אותו הדבר. קונקשן, חמוד, תל אביב, אתונה זה שעה וחצי. $360. היום אנשים סגרו. יפה. אז יש אופציות. אני משער שגם חברות תעופה ישראליות, או חברות תיירות ישראליות, יוציאו דילים בימים הקרובים. לשם, לאמסטרדם, בגלל הביקוש. כדי שתפרסם אותם. בגלל הביקוש, יכול להיות. בגלל הביקוש, שכנראה יחקרו מטוס או שניים או שלושה, תלוי כמה שזה יהיה.
אני מניח שהמחיר יהיה יותר יקר ממה שאני אמרתי עכשיו, אבל הוא יהיה יחסית דיל נוח ישיר לאמסטרדם. כל הקטע באמסטרדם, עזוב שאתה פוגש את אייאקס, גם אמסטרדם, אתה יודע. גם אמסטרדם, ברור. אנשים רוצים להיות שם, לא בפרנקפורט ובאיזה. אנשים יכולים את מה שאני הצעתי, לא, מה שאני הצעתי, סע לפרנקפורט או ברלין, תתחבר ברכבת לאמסטרדם, קח מלון באמסטרדם, בראשון תחזור ברכבת לפרנקפורט ותמרי חזרה לישראל. כן. יכול לקרות, יש את האופציות. כן. באמת, פשוט לכו, תשבו על זה, זה באמת ברמת החצי שעה למחשב, טיפה לחפור, לנבור, למצוא את הדילים הטובים, לחבר לכם מה שאתם רוצים, ויש לכם אחלה של דיל, ועם חברות... תעשה הסבה לסוכן נסיעות. שני טיפים קלים, את הטיסה הלוך ליעד המרכזי, עדיף שזה יהיה חברה ישראלית, שאתם יודעים שהיא תחזיר אתכם גם החזרה לארץ, ו... אוסיף עוד כמה דולרים על אפשרות ביטול, זה הכל. במקרה שיחמיר פה משהו בהמשך, ולא תרצו להקץ ב-2,000 שקל סתם. כן, זה זו חובה. זה פתאום, במקום שהם 1,500 דולר לכרטיס, אתה מסכים איתי שזה כרגע לא הגיוני. לא הגיוני. וגם כרטיסים למשחק או למשחקים בחול, או מה שזה לא יהיה, תעקבו אחרי הפרסום הרשמי של מכבי תל אביב לגבי הכרטיסים. אם אתם רוצים לחבר את זה, אני מכיר חבר שצורך העניין, הלך לתפוס עכשיו את הכוכב האדום מול ברצלונה. יום לפני בבלגרד, משם הוא ממשיך לאמסטרדם, ומאמסטרדם הולך ללונדון, וכאילו עשה את ממש 5 ימים של משחקים. חובק אירופה. כן, אז יש, בטוויטר יש את יוני סעדון, בחור שמחבר עם כרטיסים למשחקים, אפשר גם לעקוב אחריו, אחרי הפרסומים שלו. יש הרבה דרך, אל תהיו כבשים, זו השורה התחתונה. אל תרוצו ולמהר לסגור איפה שלא צריך, לכו תחקרו את זה, תמצאו לכם את הדיל הכי טוב, קיבלתם פה כמה כיוונים מעניינים, יש גם ורשה שאתה יכול להתחבר דרכה, באמת שלא חסר, אמסטרדם זה יעד תיירותי מאוד, מאוד. וגם כיפי. יפה. אתה תהיה באמסטרדם עם המכבי? תלוי אם תיקח אותי. עובדים על זה. נראה. טוב, עכשיו אמסטרדם הקבוצה. יאללה. יאללה. כוכב הכי גדול שלה, בלי עוררין, אח של דרק לוקאסן. בריין ברובי. כן. כן, אחד לקח את השם משפחה של אבא, אחד של האמא. הם אחים אבל, זה השורה התחתונה, כוכב גדול. הביאה עונה גם את ווט ורחוסט, ההולנדי הגדול, התחזקה בברטרן טראור, כנף אדיר שעשה חצי שנה באמת טובה בוויה ריאל בעונה הקודמת, שידרנו אותו לא מעט. נכון. הביאה עכשיו את דניאל ארוגני, הבלם. נכון. איטלקי מיובה. אבל הוא לא כזה... לא כזה טוב, אבל הוא בלם. לא כזה יעזור להם. מנסוור קשר נורווגי מצוין, צריך לשים לב אליו. שוטה לו, הטו, פנטסטי, מגן שמאלי מצוין. יש להם באמת... שובה אקפום. לא חסר, יש את האיסלנדי, אלינסון. יש מי לראות. יש להם עומק אדיר, קבוצה באמת טובה. אסמוסן. אבל אייאקס בתקופה פחות טובה, בוא נאמר, בשנים האחרונות, לא הולך לה. מנסים עכשיו מחדש עם המאמן האיטלקי המבטיח פרנצ'סקו פריולי, שהיה סנסציה בניס. בינתיים, אתה יודע, באירופה זה הלך לו בסדר. פנתנייקוס ככה בקושי עם ה-90 פנדלים שהיו שם. ראית את זה? ראיתי. וגם בליגה חצי כוח, הפסיד לנק ברדה מחזור קודם. עדיין לא מרשים מדי. זה גם לא ירשים. למה? איך שזה נראה זה לא ירשים, משהו שם, לא משהו, יש שם הרבה דברים שחסרים, הקבוצה הזאת היא לא היה כשאנחנו היינו רגילים לראות לפני כמה שנים, עם תנח שאנחנו רואים מה קורה איתו היום ב-United. אז זאת לא אותה אייאקס. הם מחזור רביעי בדיוק בנקודת אמצע, מעניין לעקוב גם מה תהיה משמעות המשחק עבורם באותו רגע, אבל להגיד לך שאני חושב על, אני כאילו אומר, במחשבה שלי, אני נותן יותר סיכויים לנקודה מול סוסיידד, מאשר לנקודה מול אייאקס. גם אני. יפה, אני יכול מסכים. אייאקס בחוץ, אתה יודע. אנחנו מסכים, זה יפה. אמסטרדם, זה סיפור. עכשיו אנחנו עוברים ליריבה החמישית, וזה המשחק באמת הלא נודע. האם הוא ישוחק בכלל, ואיפה? בשקטש. עכשיו ככה, אני משער שבשקטש יעשו כל מניפולציה אפשרית כדי לאשר את המשחק באיסטנבול. מה זה אומר? שהם ימציאו גם הוכחות שהמשטר מוכן לתמוך ולדאוג להבטחה של ישראלים. להגיד לך שאני רואה את השבק מאשר למכבי להמרים פה את טורקיה, אני נותן לזה 1% בערך. ולכן, אני לא יודע לאן זה הולך. לא יודע לאן זה הולך, זה עוד רחוק, זה מחזור חמישי, זה כבר יש לנו זמן, זה של חודשיים וחצי עד אז. סוף נובמבר. כן, אני לא יודע לאן זה הולך, האם זה הולך לכיוונים של אייאקס בתחילת נובמבר, זה סוף נובמבר. האם זה הולך לכיוונים של מגרש ניטרלי, כמו בכדורסל, או האם בשקטש עומדת על זה שהיא יכולה לארח את מכבי, ואז מכבי הבעיה,
ולכן אם מכבי לא יכולה להגיע, האחריות היא בעצם עליה, היא צריכה לבוא למשחק. מאוד מעניין איך וופה תתעסק באירוע הזה, ואני יודע שבמכבי מדברים על כך שהם לא רוצים לתת סיבות לוופה לזרוק אותם. הם מרגישים בשיח שכאילו מחפשים את הטריגר הזה של הנה אתם לא יכולים טוב אז להתראות. כאילו מחכים לרגע הזה, מכבי לא רוצה להיות זו שבגלל זורקים ישראליות מאירופה. ולכן זה מאוד מעניין לאן הסיפור הזה ילך בסוף חודש נובמבר. אם באמת המשחק יהיה בטורקיה, ויקרה הדבר הבאמת מוזר הזה שיאושר, והשבק יסכים להבטח, או אין לי מושג איך זה יעבוד, כן? אבל אם זה יקרה ובאמת תסיל מטורקיה, קחו בחשבון שזה בלי סגיב יחזקאל. אני אגיד לך משהו, אם אני שחקן ישראלי, אני גם לא הייתי רוצה לנסוע לשם, אבל לפעמים אין ברירה, אז אם תהיה פה הבטחה ממש ממש כבדה שלנו, מצידנו, כמדינה, זה יכול לקרות, זה יכול לקרות. כן, זה יכול לקרות, אבל אני לא יודע איך זה עובד. אם תקבל את ההבטחה הראויה, אז שוב, זה לא פשוט. סיפור לא פשוט, אבל אם זה... נכון להיום בכדורסל, טורקיה לא יכולה להבטח את הישראליות, וזה בניטרלי. זאת אומרת, טורקיה מעצמה אומרת, אני לא יכולה. יפה, אז את הדוגמה הזאת... שאלה, מה יהיה בכדורגל? אז את הדוגמה הזאת, אתה מביא לכדורגל. נכון, אבל הכדורגל הוא פופולרי יותר בטורקיה, ולכן אתה יודע... לא, לא, אז אותו דבר, אותו דבר... יהיה פה אירוע. משתמש בשימון מזרחי. שימון מזרחי יודע איך לעשות את זה יפה. יש פה אירוע. כמו שטורקיה אומר שהיא לא יכולה בכדורסל, אז גם היא לא יכולה בכדורגל, ואז להביא את זה לוופה, ואז שוופה תגיד, טוב, מגרש ניטרלי, בכדורסל אתם לא יכולים, גם בכדורגל אתם לא יכולים. יש פה אירוע שאני לא יודע לנו אם הוא הולך להתפתח עוד. ואם נדבר מקצועית... אז יפה, אז מקצועית, ג'ובאני בן ברונקוס, הוא המאמן. נכון. וצריך לשים לב לכמה שחקנים שהם באמת כולם מכירים, זה גבריאל פאוליסטה הבלם, אם זה גדשון פרננדס הקשר האחורי, אם זה צ'ירו אימובילה החלוץ, אם זה רפא סילבה הקשר 10, וגם, וצריך לשים לב, אבא בנפיקה מכירים. נכון, ויש שחקן שהוא כנף שמאל, גם יכול לשחק בחוד, שזה סמיך קילצ'סוי, איך שקוראים לו, קילצ'סוי, שחקן, פוטנציאל גדול, צריך לשים לב אליו גם, יש שם קבוצה טובה. וגם, מילוט רשיצה. חברנו מקוסובו. בדיוק. אורינגר הימני. אז כן, גם סגל מאוד מפחיד. באמת, השאלה המאוד מרכזית זה איפה זה הולך להיות משוחק. יהיה מעניין, נעדכן, כשיהיה מה לעדכן. מחזור שישי, אנחנו פה עוברים עכשיו לשני משחקים, שאני אומר לכם שמבחינתי, מכבי יכולה להביא בהם 6-6. כן. מחזור שישי זה ריגס, אלופת לטביה. הודחה על ידי בודו גלים את העונה בליגת האלופות. מוקדמות הליגה האירופית הדיחה את הפועל ניקוסיה בשלב הפלייאוף. הליגה הלטבית היום מחזור 26. ריגס, מקום ראשון, 66 נקודות, יתרון של נקודה מהמקום השני. אבל כשריגס פוגשת את מכבי תל אביב ב-12 בדצמבר, זה חודש ועשרה ימים אחרי סיום הליגה בלטביה. אז על הנייר... משחק שמכבי צריכה לנצח. בכללי, ריגס, סגל מאוד נחות ביחס למכבי. יש שם ווינגר ברזילאי נחמד, אמרסון, יש שם את החלוץ הצעיר, חוף השינה, וישמעאל דיומנדה, 11 שערים העונה. דרקו למיאץ', סרבי בגובה 2 מטרים, 10 שערים. 5-3-2 באופן קבוע. נכון. מכבי אמורה לעבור את זה. עם ניצחון, ככה אני חושב. מה אתה חושב? יותר אפילו 3-4-1-2, שזה... קשר 10, כן, קשר 10, לא, זה קשר 10 ושני קשרים אחוריים. מכבי תל אביב, איך שהיא מרווחת המשחק ואיך שהיא נראתה היום, ונגד יריבה כזאת, אין סיבה שהיא לא תוציא 3 נקודות מריגה. אמורה. כן. לדעתי. נכון. מחזור שביעי בחוץ, בודה גלימת. עכשיו אני אגיד לאנשים, איך הוא יכול להגיד שנצחו את בודה גלימת? אז אני אסביר את עצמי. זה באמצע סוף ינואר. סוף ינואר. כן. זה בנורווגיה. סביר מאוד להניח בלי קהל. בודו גלימת היום 21 מחזורים בנורווגיה, מובילה בפער 10 את הטבלה. הדיחה את ריגס במוקדמות ליגת האלופות, אחר כך את אלופת פולין יגולינה, אף מול הכוכב האדום ומילסון בפלייאוף, בעצם נשכה ככה לאירופית. בראשון בדצמבר, חודש וחצי לפני מכבי תל אביב, מה קורה? הליגה הנורווגית יוצאת לפגרת חורף. אז המשחק מול מכבי מגיע להם בעצם בתוך הפגרה. מה שהופך את האירוע הזה למורכב גם מבחינתה. עכשיו יותר מזה, היריבות של בודה גלימת קשות מאוד בכל הדרגים. היא קיבלה את פורטו כמו מכבי, היא קיבלה את ברגה כמו מכבי, ואת בשיקטש כמו מכבי, אבל גם את ניס
מנצ'סטר יונייטד, סנג'י לואב של חלילי, והכי חלשה זה כאילו קרבח. היא כאילו יכולה חלשה מבין היריבות שלה. וזה משחק מחזור שביעי, אחד לפני הסוף, שאנחנו לא יודעים בעצם, יש מצב שכבר אין להם על מה לשחק. נכון. חוץ מכסף. נכון. עכשיו בואו אני אסביר את המשפט של הכסף. העונה בליגה האירופית, כל מקום שווה מענק כספי. אז יש הבדל בין לסיים 25 לבין לסיים 30. ויש הבדל בין מקום עשירי לבין מקום 18. כל מקום אתה מקבל עוד כסף. אז אם הם לא היו בתוך ה-24, בואו דוגלים את, ישחקו על כסף. אם עדיין יהיה להם סיכוי לתוך ה-24 מקומות הראשונים, מאוד גבולי המשחק הזה. 4-3-3. נכון. אתה מכיר חלק מהשחקנים, כן. השוער ניקיטה חייקין, כן. שלנו. אבל שוב, באמת זאת קבוצה שאתה... רדני, פיליפ כן. זינקרנגל, ינס פטר האוגה שאתה מכיר כן. ממילן. השחקן האוגה. קספר הוגה, חלוץ דני שגם משחק העונה לא מעט. שוב, יש להם באמת... אטריק ברג באמצע. זאת באמת קבוצה ש... ש... זה באמת יש לא... יש לה איכות. נכון. אבל אתה פוגש אותה כשהיא חודש וחצי בתוך פגרה לא ברורה כזאת של... לך תדע איך הם מנהלים את זה בכלל. הרי הפגרה בנורווגיה היא לא מטעמי מנוחה, היא פגרה מטעמי אי אפשר לשחק כדורגל, אי אפשר להתאמן גם. אז כל הניהול שלהם במהלך הפגרה, לצד המשחקים באירופה, הוא אתגר שאני לא יודע איך הם יעמדו בו. מכבי יכולה לנצל את זה לדעתי. אז היא יכולה לנצל את זה שוב בגלל הפגרה שאמרת, וגם בגלל שמכבי תל אביב, שוב, זה גם מאוד רחוק. רחוק מאוד. מכבי תל אביב כן תהיה בסיפור, יכול להיות מאוד שהיא פחות תהיה בסיפור, אני שוב חוזר על השמות כי אני קצת זה. אז גרומבק אמרנו, האוגה באמת, באמת שחקן כוכב, שגם היה במילן, יש לו 8 שערים, שחקן כנף שהוא גם חוסק בשפיץ, ברג אמרת, באמת שזאת קבוצה שהיא טובה, אבל שהיא בפגרה, ואתה באמת יהיה שם, אז זה כבר יכול לעשות... אתה כאילו בשיא של העונה שלך. נכון. אבל זה גם יהיה בין מכבי נתניה למכבי חיפה, מה אני טועה. כן. בסדר. יש תגל עמוק, וזה גם בסוף חלון ינואר. זאת אומרת, נכון. עוד שמכבי עוד תוכל עוד לעשות דברים. אנחנו נכון. לא יודעים איך זה ייסגר, אז איך תדע מה שם ייסגר. אנחנו נעבור ליריבה בעצם האחרונה, או שסיימנו? ראי שסיימנו. פורטו. לא סיימנו. פורטו, מחזור אחרון. בבית, כביכול. פורטו, פתחה את הליגה הפורטוגלית, 3 ניצחונות על ה-0, אבל הפסידה היום לספורטינג ליסבון 2-0. מאמן החדש שלה הוא ויטור ברונו, החליף את קונססאו האבא, שעזב. הוא בעצם היה העוזר של קונססאו בכל הקבוצות שלו לאורך הקריירה. והעונה יצא לדרך כמאמן ראשי בפעם הראשונה בקריירה בגיל 41. ממשיך את דרכו של קונססאו בשיטה, אבל הסגל נחלש, קונססאו הבן עבר ליובה, החלוץ אבי נילסון נמכר לבורנמוט, 37 מיליון אירו. טוני מרטינס, שאומנם פחות נספר שם, אבל עבר לאלווס, פתח את העונה מדהים. איך נכלה? שהם הביאו את סאמו עכשיו. אבל חכה. סאמו זה לא... עדיין הוא עדיין לא אבי נילסון. כוכב סאמו. שחקן, שחקן טוב מאוד, אין סופר. לא, הוא כוכב. הכוכב הכי גדול שלהם זה השוער. דיאגו קוסטה. תשמע, לא, לא. ברור שהוא יגיע הכי רחוק שאפשר, אבל גם סאמו דתי יכול להגיע הכי רחוק שאפשר. כן. שחקן הצגה, מה זה, זה חלוץ, זה, אין דברים כאלה, יש לו הכל. לא, במפלצת שאין לי מושג מי ומכבי יכול להתמודד מולו, בכוחות. הוא לא אמיתי. השאלה השנייה היא, האם במחזור אחרון, יפה. הוא בכלל ישחק. בדיוק. שני ווינגרים אדירים, פפה וגלנו, גלנו. כן. שני ווינגרים פנטסטיים, מורדיון אמרת, סמו מורדיון. יש להם את ניקו גונזלס, את פאביו ויירה. ויירה מארסנל, ניקו כן. שגדל בברסה. אבל כמו שאמרנו, סגל מאוד רחב, ומכבי זה המשחק האחרון שלהם, גם של מכבי מן הסתם, אני לא יודע מי מהן תיאבק על מה. פה נכנס הפקטור של, אמרנו, כל מקום הוא קובע, הוא קובע לא רק בכסף, הוא גם קובע בהצלבה. זאת אומרת, אם פורטו לא בטופ 8, בטעות, אז זה קובע לה מי תקבל בתוך ההצלבה של הנוקאוט. לסיכום... אבל זה חישובים שקשה לעשות המחשב. קשה היום לחזות את זה, רק נגיד... בסימולציות שערכו, חלק ראו את זה, פוטבול מיץ דטה, אחרי 10,000 סימולציות, חוזים שמכבי יצא מקום 23. שזה אומר שהיא תהיה בשלב הנוקאוט, לפי התחזית, היריבה המיועדת שלה, זו סלאביה פראג.
הצ'כית. אם זה מה שיהיה, אבל שוב, זה לא מה שיהיה. אבל זהו, זה לא מכניס כפקטור את הביתיות שאין, זה לא מחשב את זה שבשקטש הוא משחק וגדר נעלם. וזה גם לא מחשיב את היכולת של מכבי תל אביב. פציעות בדרך. ולא מחשיב את היכולת של מכבי תל אביב. בדברים זה לא מחשיב. כן. אבל אם אני רואה את מכבי עושה, אומרים שהגבול בין להיות ב-24 לבין לא להיות, זה לעשות 9 עד 10 נקודות. נכון. האם אני רואה מתוך פה מהמשחקים את מכבי עושה 9 נקודות? אני חושב שכן. אתה צריך 10 נקודות. 9 אני רואה אותה עושה. 10? אני גם רואה אותה... יכול להיות. יכול להיות. 9 אני רואה אותה וגם 10 אני רואה אותה. אתה צריך לנצח את מיטיולן, שזה מאבק ישיר. אתה צריך לנצח את ריגס, שזה מאבק ראשיר. ואתה צריך למצוא דרך להוציא עוד 3 או מול בודוגלימת או מול ברגה, ואז עוד נקודה. יכול להיות. יכול לקרות. לא כזה תסריט מופרך. לא פשוט, אבל אפשרי. בשיח ביני לבינך זה אפשרי. כן. לא, גם בשיח של, אני חושב, של האנשי מקצוע ובצוות של מכבי תל אביב. כן, למה לא? מה, זה אפשרי? למה לא לחשוב שזה אפשרי? אני, שוב, אני בניתוח שלנו... למה לא סמן את זה כמשהו שהוא באמת אפשרי? אנחנו לא עכשיו מדברים באוויר סתם. אני חושב שהם בהחלט יכולים. הם בהחלט יכולים, זה יהיה קשה, זה יהיה מאתגר. זה שזה לא... אמרתי. לוז הוא בעייתי. זה לא יהיה פשוט בכלל. המעברים בין חיפה לנתניה לביתר הם מעברים לא פשוטים בכלל, אבל האם זה אפשרי? כן, זה אפשרי. חד משמעית. זה אפשרי. זו הגרלה שהיא לא נוצצת, אבל היא אפשרית. נכון. יפה. עכשיו, אנחנו מיד נעבור לשים לב 36 דקות. מה אמרתי? 35 תעבירו. דייקת. הייתי מאוד קרוב. אנחנו ניתן את פינת ה-AI עכשיו. אוקיי. שים לב. מה עכשיו? כי ביקשנו מה-AI לכתוב לנו שיר על המסע של מכבי לאירופה עונה. אוקיי. יפה, אהבת? יפה. שים אוזניות. אז ביקשנו מ-AI לעשות לנו שיר לכבוד הגרלת המשחקים של מכבי תל אביב. רגע, יש אותך כמדריך נסיעות? מדריך נסיעות. לא בשיר. לא בשיר? לא בשיר. אבל זה מדבר על חלק מהנסיעות, כן. רגע, תרים לי פה. הרמתי לך. אתה לא שומע? לא. איך זה יכול להיות? עכשיו אתה שומע משהו? כן. כן? כן. עלינו פה על קטע, יואב, שהאוזניות שלו זה 2 ולא 3. הוא יודע את זה. יפה. מה, אני 3 פה? השעה 2 בלילה, עזוב אותי. יאללה, מוכן? נו. 3-4. הוא יודע את זה. רגע, אני ארים את זה עוד טיפה למעלה. מי יצר את זה, אתה? AI. אבל מי... אני ופדר. ליגה אירופית, אירופה רדים. העולה אין שלב בתים, יש 8 משחקים. ריאל סוסיידד האוהדים של הפרופלסטני מול בשיקטש לא נשחק בטורקיה בחיים בודו גלימת תהלך אותנו בשלג ואיך בכלל הוגים איתי אולנו מתאילנד איפה אפשר לקחת נקודות אולי מול ריגה, אולי מול בגרגה אסור לשכוח שפורטו נחלה שם אבל הכי חשוב אוי אמסטרדם יש אמסטרדם תודה מחשב של וויפה שסידר לנו אמסטרדם ליגה אירופית זה מרגש ליגה אירופית זה מה שיש באמסטרדם ניפגש יפה את השירים הטובים חזק מאוד איך אומרים? מיטיולן ומיטיילן מי יודע איך אומרים את השם הזה? מיטיילן ליגה אירופית אירופה ליג אירופה ליג. ליגה אירופית זה מה שיש. באמסטרדם ניפגש. ריאל סוסיידד האוהדים של הפרופלסטנים. פרופלסטנים. מול בשיקטש לא נשחק בטורקיה בחיים. בודו גלימץ תערך אותנו בשלט. ואיך בכלל הוגים מטיולן או מטיילנד זה לבקש לא הבנתם בפעם הראשונה מטיילנד זה אולי מול ריגה, אולי מול בגגה אסור לשכוח שפורטו נחלשה אבל הכי חשוב אוי אמסטרדם תזמון אדיר תזמון גדול ממש תודה למחשב של וויפה שסידר לנו אמסטרדם ליגה אירופית זה מרגש ליגה אירופית זה מה שיש באמסטרדם ניפגש יפה נעשה פיידאווי לשיר לאט לאט
נהדר, כן. אז אתה יכול להוריד את האוזניות. באמסטרדם ניפגש, כן. מזמינים את כולם לאמסטרדם יחד איתנו. זהו, זה היה המעברון שלנו לפרק הליגה, מה שנקרא, מכבי תל אביב, מכבי פתח תקווה, 3-0, או כמו שאומרים, ועכשיו... עכשיו אתה רוצה מאמסטרדם להביא אותי לפתח תקווה עכשיו? עכשיו כדורגל, שלום הביטוח. יפה. כן, מכבי פותחת את העונה בליגת העל, חוזרת למעשה, המחזור מול הפועל ירושלים הראשון נדחה לבקשת מכבי תל אביב, דיברנו על זה כבר. ז'רקו לזטיץ' מגיע עם רוטציה נחמדה. כן, ארבעה שחקנים. ארבעה שינויים, דיברנו על זה פרק קודם. גם מול בצ'קה טופולה היו שלושה שינויים בהרכב, אז הוא מנסה ככה לייסר איזשהו, נקרא לזה מאגר של 20 שחקנים שמשחקים, שזה יפה. אז היום דוד זאדה על רוי רביבו, ואיסוף סיסוקו על יוריס, אישם ליוס על אנרי אדו, ורן זהבי פותח בחוד במקום דור תורג'מן, וכל מי שניסה לייצר שערות בסוף השבוע נשאר עם העיתון ביד. העיתון, אה? העיתון. אז רן זהבי פותח, מכבי מחצית ראשונה, תכף תגיד את מה שאתה רוצה להגיד. מחצית ראשונה... בראייה שלי, איך שאני זוכר, אחת הטובות שראיתי כבר הרבה מאוד מאוד זמן עם מכבי תל אביב. הכי טובה... ראשון... הכי טובה העונה. לא, לא העונה בוודאות, כן. אבל גם ביחס לעונה שעברה ולפני שנתיים, אתה יודע, להגיע לתשעה מצבי בעיטה בתוך הרחבה תוך 25 דקות, זה היה פשוט מאוד מרשים לראות את זה. אני מאוד אהבתי מה שראיתי בחצי הראשון ממכבי תל אביב, היה יכול להיגמר הרבה יותר. אתה הגעת לאין ספור מצבי ההפקעה, לאין ספור פעמים שהגעת לקו הרוחב עם הורדה לאחור, ריווחת יותר את המשחק, יצאת שם יותר יתרון מספרי, היה משחק על חצי אחד, אתה באמת עשית המון דברים נכון. חנקת אותם. הם לא עברו את החצי. חנקת אותם. חוץ מפעם, פעמיים, אתה יודע, שהם הצליחו להשתחרר מלחץ, אתה באמת, זה היה משחק על צד אחד, על צד אחד בלבד, ובמזל זה היה רק 2-0 מחצית. כן, עכשיו בוא נתחיל, המשחק מתחיל עם שתי פעולות מאוד דומות של אישם ליוס בצד שמאל. הוא היה מצוין דרך אגב. שכן. הוא היה מצוין, הוא היה קרוח, הוא רווח את המשחק יפה, עשה באמת לא מעט פעולות של טכניקה, וגם, כמו שאמרתי קודם, הגיע עד קו הרוחב, חיפש את הכתובת האמיתית, לא סתם הוציא כדי לצאת מדי חובה, הוריד רוחב לאחור, גם אותו דבר גם נעשה עם אושר דוד המצד השני כמה פעמים, ויוס היה יותר פעיל בראשון, דוד יותר בחצי השני. שניהם היו פעילים מאוד. לא, מאוד כן, אבל ליוס, המשחק התחיל מאוד דומיננטי בצד של ליוס. בדקות הראשונות זה היה מאוד ליוס, אחר כך תוך כדי החצי גם אושר. ליוס כבר שתי דקות וחצי, הכדור לזהבי, שבועט בשמאלית וקפץ לו הכדור מעל מחוץ למסגרת. זהבי גם התמקם טוב וגם היה מוטיב חוזר בהגנה של פתח תקווה, שהם אף אחד לא לוקח שחקן צמוד אישית בתוך הרחבה. וזה היה לטובתך גם בשער השני, שאנחנו ניגע בכך עוד מעט. דקה אחר כך הגול, הגול הרפאים. מה עמדתך לגבי העקב של אושר דוידה? אני חושב שמישהו בעמדת עבר צריך לבוא אליי לבדיקת ראייה. אלי חכמון. כן, הבדיקה תהיה בחינם. אוקיי. ולא עלות ולא התחייבות, ואם הוא צריך משקפיים, באהבה. אני חושב שזה היה... מאוד ביזרי. אני חושב שזה עבר את הקו, כאילו, לי לא היה ספק. אני בכלל, לא אכפת לי בכלל הגול הזה. אני אומר לך את האמת, מה שלי מפריע, זה שאנחנו מנהלים את הדיון הזה על קו השער, נכון? נו. מצלמת קו שער. למה אין הנחיה לחייב מצלמת קו שער? למה זה כזה מסובך? זה היה פותח את כל הבעיה הרי. ולא רק זה, גם בנבדלים זה פותח הבעיות. למה אין מצלמת קו שער? זה בסך הכל עוד שתי מצלמות. שלמו מה שצריך שלם. מסכים איתך. וסיום מצלמת קו שער. חייב. זה הזיות. זה ברמת ההזיה, כן? חייב להיות. זה הזיה. כן, זה פשוט מאוד. אתה עושה ליגה עם ור, אין לך גול ליין טכנולוגי, נכון? אין לך את זה, אין הנץ, איך שלא תקרא לזה. כן. על סמך מה אתה יכול לקבוע אירועים שהם בקו השער של המשחק? על סמך מה אתה קובע? הרי הכוון אין לו פה שום משמע. אני אגב לא... הכוון לא יכול לראות. והכוון לא אשמים בכלום. הוא לא בזווית בכלל. לא בזווית, אין להם יכולת לראות מה היה ומה לא היה. נכון, השופט לא יכול לראות, מי שבעבר יכול לראות. אבל גם עבר, שהוא מקבל פה זווית אחת והוא מנגן על הקטע שאין לו חד משמעיות בכל הזוויות. אבל לדעתי הייתה, אבל לא משנה. לא משנה, הוא אומר אין לי. הוא אומר, אני לא יכול לקבוע עם הכדור כשהוא באוויר, אם הוא עבר את הקו או שזה שקר, שהתמונה משקרת לי. זו הטענה שלהם, כן? אני יודע. הטענה, עכשיו...
אוקיי, אתה לא יכול לקבוע, מצלמה על קו השאר, היית קובעת את זה. כן, אבל עכשיו הוא יגיד לך אין, אבל כן, זה צריך להיות, זה צריך להיות מסט בכל הגבוה. לא אכפת לי מה היה עכשיו בקורה. אני אומר קדימה, קדימה לא יכול להיות שאתה מנהל עוד עונה בלי מצלמות קו שער. אני אוהב את הקדימה. לא יכול להיות הדבר הזה, תשמע, זה באמת מדהים אותי. זה מדהים אותי, כי זה לא נורמלי. שפה במזל, המשרד נגמר 3-0, אתה מתעסק בזה יותר מדי. גם מצלמה, גם אפילו לא, באמת ברמה שלא צריך צלם, רק שתהיה מונחת שם. רק מניח אותה, ברור. מונחת שם שהיא מצלמת מהקו. זה דיון שערכנו, עונה שעברה, לא זוכר אפילו איזה משחק. כן. שהיה באחד האצטדיונים. הכי פשוט שיש. מצלמה בקו השער, בטרנר. בדיוק. טרנר, עם הפנדל של ויטור. שייתן מזווית גבוהה שרואים כמו שצריך. מצלמה בקו השער, להתראות, נגמר הסיפור. כן. אתה רק מסיב צלם בהתחלה, וממקם את זה, בודק פריימים והולך. זהו, רק תבדוק שהוא נפל לך אסיב. אין לך מה לעשות יותר מזה. זה באמת כאילו, וואו. טוב, השער הזה נפסל, אבל מכבי ממשיכה להגיע למצבים בקצב של כל 3 דקות. ממש כל 3 דקות, אתה ברחבה בועט. שזה היה מדהים לראות את זה. אולי כל 2 דקות, או כל 1.5 דקות. כן. זה היה משהו לא, באמת, לא רגיל. חייב לומר שגבי קניקובסקי ממשיך בקושי הנהדר, הנהדר לפני, בלי כל קשר לשער. אתה רואה את השליטה שלו באמצע, את ההצטרפות שלו, העוד פס, החוכמה. איזה קשר מדהים הוא. ילד גברי, באמת, אתה רואה את העבודה שהוא משהו משקיע על קר הדשא. אני אגב מאוד אהבתי גם את המסירות היום של רס שלמה והסנטה, שהכניסו כדורים, דחפו כדורים. כל כדור עבר בחור נפלא, ואני חייב גם להיכנס בקטע הזה דווקא בפתח תקווה, שאתה רואה שאצלם אין אף שחקן לוחץ, מוביל כדור, אוקיי? אז היה להם את הזמן לחשוב איך להכניס את הפס הזה. זאת אומרת, שחקן שמוביל כדור חייב לקבל פרס בעיניי. גם אם עכשיו הקבוצה, כל שאר הקבוצה יחסית סטטית, אבל זה שמוביל כדור חייב לקבל את הפרס, לא לתת לו זמן לחשוב יותר מדי. כן. וזה לא קרה פתח תקווה. חוץ מזה, מבחינת החיפוי, שחקן יוצא מבחינת החיפוי, זה עבר שם בקווים ביניהם, שם בקלות, אבל זה כבר גם כן בעיה שלהם, והם גם לא יודעים לסגור רגל חזקה של שחקן, וראית את ליוס עושה מה שהוא רוצה, ודוד עושה מה שהוא רוצה, ואתה נהנית מה הדברים האלה. העניין בליוס המתעתע מבחינת הזוג, אם אני רוצה להגן עליו, זה שהוא באמת גם בשמאל וגם במין עשה מה שהוא רוצה. גם דוידה. והוא מטעה אותו. גם דוידה היום הלך גם במין שלו יפה. גם דוידה. כן, אבל באמת זה גם מקשה על המגן, בוא. הוא הקשה על הזוגי מאוד, כי כן, אבל אני חייב להגיד משהו. הרי השיטה של מכבי תל אביב בנויה, לפני שאנחנו ממשיכים, כאילו, היא בנויה על זה שאתה יודע, שכבר שאתה מניע, וזה בשליטה של הבלמים שלך. ואז הם עושים משהו שחוזר על עצמו כל הזמן, הרי שהמגנים נדבקים, נגיד כך עכשיו לדוגמה היום, הרי מי שהיה בכנף ימין, כביכול של מכבי פתח תקווה זה שטור, ומי שהיה בכנף שמאל זה לוגסי. אוקיי? עכשיו שאתה תוקף, זה זז בין הבלמים, ואז או חזן או אחד מהקשרים האחרים, יהושע, יוצאים ביחד עם אנטורי, לסגור את הבלמים. אוקיי? פעם זה, פעם זה. אבל שזה מגיע, כאילו, אתה יודע, שכשכבר מכבי תל אביב מתקדמת, אז אתה רואה שחסקל ודוד זדה נדבקים ללוגסי ולשטור, אוקיי? ואז הם כאילו קולעים אותם פנימה. אתה מבין מה אני אומר? הם מכניסים אותם פנימה, את הפס לווינגר, בדיוק. עכשיו, החוכמה היא, יש כמה דברים שצריכים, שהיריבה שלך, אם היא תעשה את זה, אז יהיה לה קצת יותר קל, נגד מכבי תל אביב, לא שבא לתת לה טיפים, אבל זה שם, זה שאם עכשיו השחקן שמקבל את הכלייה הזאת, אז הפוך, הוא יכניס אותו פנימה, זאת אומרת, הוא יקבל אותו עם הפנים, אתה מבין מה אני אומר? שהוא יכניס את המגן שבא להכניס אותו פנימה, שהוא יהיה עם זווית בין המגן לבין הכנף, אוקיי? ואז הוא סוגר את המסירה גם לכנף שיכולה לבוא. ומה תהיה הפעולה שצריך לעשות יחס והדבר כאילו דוד זדה כדי כן להתפנות למסירה? מרווח. אוקיי. עכשיו רגע, והדבר הנוסף, שאם זה כבר כן עובר, זאת אומרת, ברגע שכבר הבלם שלך נותן את הכדור לכנף, שזה מה שאתה, זה המשחק שלך בנוי, שכבר המגן שצריך לקבל את הכנף, יטוס אליו מתי שהמסירה, אתה יודע, לפני אפילו שהיא יוצאת. כן. לאמר על זה אפילו, כי זה המשחק של מכבי תל אביב, איך שזה מגיע לליוס, ואיך שזה מגיע, או לדוידה, איך שזה מגיע אליהם, שם אתה עושה את המשחק. אוקיי, שם ההצטרפות של פרץ וחסקל והשחקנים מהקישור וקניקובסקי, שם מתחיל המשחק שלך. ועל זה מכבי בנויה. אז שהמגנים שם הם לא יוצאים, אני ראיתי את ירדן כהן, כל המשחק כפום מול דוידה, אז שם נהיה לך הרבה יותר קל. ואם היו יוצרים אפילו דאבל אפ עם לוגסי וירדן כהן, אז בכלל, אבל זה כבר בכלל לא נוצר. מה שעוד היה יפה לראות זה משחק הלחץ של מכבי תל אביב, ואיך שהיא מתנפלת על העיבוד. מדהים. עכשיו, זה הרגיש שיש על המגרש 4 סיסות. רגע, תחלק שנייה מה שאתה אומר. משחק הלחץ, הוא מתחלק לשני דברים. אחד, לחץ גבוה או נמוך או בשליש המרכזי, כקבוצה, ביחס לבילדאפ של היריבה. כן. ויש את הלחץ בעיבוד כדור. שאתה מניע את הכדור, מאבד.
כשאתה מאבד כדור, מדהים. מדהים, אתה לא נותן להם אפילו את השנייה לחשוב, הסוויץ' הזה, הסוויץ' בעיבוד, מושלם. באמת על גבול השלמות. האם זה לא הרגיש, היה בחצי הראשון, ארבעה סיסוקו על הדשא? שיב, אני אומר לך, איך שאתה מאבד כדור? אבל בכל מקום לא זה מגרש, זה מטורף. זה גם סיסוקו, וגם קניקובסקי, וגם פרץ, ואני אומר לך, כולם, גם זהבי, כולם, ליוס, דוידה, כולם. השעה הראשון שלך, איך הוא היה? לחץ גבוה, כן. כן? אבל זה כאילו, זה, קודם כל זה נגרם על ידי זהבי, שהוא סגר את הזווית של השוער, הוא מנע ממנו את המסירה ימינה, שזה מה שהוא רצה בהתחלה, ואז הוביל אותו שמאלה, לירדן כהן, אם אני לא טועה. ודוד כבר ישר קלט את זה, אז כבר היה לו קל, אז הוא וליוס, שליוס החליף מיקום. השני, אתה מתכוון, השער השני. השער השני, סליחה. וליוס ישר כאילו הרוויח את זה ביחד עם דוידה. לחץ על האגף הזה. בדיוק, ודוידה ישר את זה שם לקניקובסקי, לפרץ, חזר לה בחזרה, ואז סיים את זה יפה. השער הראשון, בוא נחזור שנייה לשער הראשון. או שזה היה בעצם השער? לשער הראשון. לשער הראשון, לא? לשער הראשון. שקניקובסקי סיים. כן, שקניקובסקי מסיים. זה מה שאני אומר, הלחץ, זה הלחץ הגבוה הזה. הלחץ, אתה יודע מה, גם לפני כן, היה את המצב הזה, מה שדיברת על הגול שנפסל. כן. שלא... מכדור שוער לאמצע, שהסנט... עכשיו זהו, בהתחלה מכבי פתח תקווה כביכול, לפני הדבר הזה, לפני השער הזה שדיברתי עליו עכשיו, הם ניסו לשחק ישיר. ניסו לדלג. ניסו לדלג, עכשיו, יותר חכם לעשות את זה כאילו בפס, ואז לגרום למכבי להיות גבוהה, ואז יש לך את האפשרות לעומק. אבל כשהם עשו את השער ארוך, מה שאני אהבתי לראות, הנה עוד דבר טוב שמכבי תל אביב עשתה, הרי כשמשחקים נגדך השיר, מה הדבר הראשון שצריך לעשות? עכשיו הכדור, השוער נותן כדור ארוך. רק יש לנו חזרה. בדיוק. אני באתי על זה לא מעט פעמים פה, וואה, תשמע, אתה חד, אתה כבר זהו. איך שהרווחת את זה, הסנטה מיד מקדם לזהבי, מיד נותן את זה לעומק לליוס, מיד מגיע עד קו הרוחב, מוריד את זה לאחור, וראית כבר משם מגיע, זה גול. כל זה כי הגבת מהר מאוד. למה? כי כל קו ההגנה יוצא קדימה בארוך, אתה הגבת מושלם. זה השער נהדר שחבל שנפסל. זאת אומרת, גם למשחק העומק או הישיר של היריבה, אתה גם לזה יודע להגיב, שזה יפה לראות את זה. קבוצה שתוך כדי משחק, כל משחק היא מוסיפה עוד אלמנט שמשתפר. נכון. שזה יפה לראות. שער השני. זה ליוס כובש. שער השני זה השער של ליוס, כן. הזמן הוא בשער השני. הסנטה נותן לדוד, מה שדיברתי עליו עכשיו בדיוק, אז אתה ראית את יחזקאל, דוחף שם את הכנף שלו. פנימה. לוגסי. את לוגסי הוא דוחף אותו פנימה, ואז הוא נותן את הזווית, אוקיי? את הזווית למסור לדוידה, דוידה מחזיר לו בחזרה, ואז דור פרץ, שזה מה שרציתי הרבה, לא ספציפי דור פרץ, אבל שיהיה לו נגיד, תייחסקל ודוידה על הקו, אז פה דור פרץ בא ומרווח ביחד עם דוידה, ששניים על אחד על הקו, אוקיי, זה בכלל, זה שובר שוויון, נתן את זה דוידה, ודוידה הולך על הימנית, הפחות חזקה שלו, אבל לוקח את כהן על הגב, הולך עד קו הרוחב, מוציא לפרץ, נצא ליבות, לא הצליח, לא מגיע לליוס, שוב, ממוקם טוב כמו שזהבי בהתחלה, כן. נכון? שהיה לבד ואף אחד לא תופס אותו ברחבה, אף אחד לא נצמד אליו, ליוס קל מול שוער, עושה גול בקלות, 2-0 למכבי תל אביב, ואתה מבין שהיריבה שלך, זה באמת היה השאלה של כמה ייגמר. בטח בחצי הראשון, מיד לאחר מכן גבי יוצא, שחר נכנס, חצי שני. אגב, חבר שלח לי הודעה גדולה, נו. שגבי יצא, האם אפשר לתת ציון 10 על 40 דקות? תשמע, הוא היה מדהים. שאלה טובה. הוא באמת היה מדהים? אבל הוא 8. בדיוק. כן. בדיוק, היה באמת מצוין. חצי שני, אהבתי לראות עוד דבר נוסף במכבי בתל אביב, התקפות הרבה יותר ארוכות מאשר במשחקים קודמים. עם המון קורוח, עם עוד פס, עם חשיבה נכונה, עד שמוצאים את המרווח, את השטח, את החור, שם זה קורה, לא בכוח. זה דבר שבאמת מראה על קבוצה שקצת יודעת מה, יותר, מה היא רוצה מעצמה. אני חייב להגיד משהו בנושא הזה. נו. כי אתה תכף תיתן טעות מאוד קשה שלו, שצריך לגעת בה, אבל מי שמשפר את מכבי התקפית ברמה מדהימה, זה סגיב יחזקאל, לא יעזור כלום. לגמרי, אבל אתה ראית שמבחינת המבנה שהמגן נכנס לאמצע, ואתה נגעת בנקודה הזאת, ואני חייב להיכנס לזה. זה שכשהוא נכנס לאמצע, הוא לא צריך לעשות לו אחד על אחד. לא, הוא עשה תאות שלו, לא דריבל, צריך להעיף את הכדור הזה. לא דריבל, לא להסתבך שם, הכי פשוט שיש, וגם הוא לא צריך לבנות משחק. זה לא התפקיד שלו, הוא לא שם. אבל כשהוא על הקו, ושהוא עוזר לדוידה, זה בכלל, כמו שאמרת, זה משנה את מכבי תל אביב לחלוטין. אתה ראית כבר כמה זמן, כמה שנים, שאני רציתי שהוא יגיע למכבי תל אביב. וכן, היה לו שם, מיבוט כדור, שזה יכל, אתה יודע, להביא את המשחק לכיוון אחר, לכיוון אחר לגמרי, כי 2-1, פתאום מומנטום, פתאום זה, זה יכל, אתה יודע, ליצור איזה מין כדור שלג שהוא לא
לא היה לך טוב. הגיע לשתור מזל גדול למכבי שהוא הגיע מול השוער והחמיץ. אחר כך היה עוד מצב לחזן. לחזן, כן. דרך אגב. באסנטה. דרך אגב, גם בחצי הראשון, אם הייתה נקודת טוב מכבי פתח תקווה בקישור, זה הוא. וכן, חזן עם הניסיון הזה למשקוף. אחר כך היה מצב לאזוגי. היה להם שלושה מצבים בכמה דקות. המצב של אזוגי זה מצב שאחרי המשחק, לזתית שאלו אותו על זה, ואז הוא אמר שלפני הגול השלישי, הוא אמר, גוד משפטי. גוד משפטי, ונגיע למשפטי, תכף. גוד משפטי, כן. נכון? גוד משפטי. ואז בדקה... אחרי שפליחת עונה למשפטי, אני חייב להגיד. לגמרי. אחרי שפליחת עונה. לגמרי. היה איזה גול אחד שלא אהבנו באירופה, וזהו. כן, אבל הוא תיקן. נכון. היה באמת מפתיחת עונה מצוין. דקה 64, דוד עם ההחמצה הגדולה, שהוא קיבל את העומק הזה מחזקל, שהחמטה לו כבר קודם. היה צריך עוד פס ללאיוס, או פשוט פס לפינה חוקה, לא צריך להפציץ. אה, בכוח. פס ללאיוס. למה ככה חזק? נכון. תן פס לפינה. דייב. בדיוק. למה ככה חזק, דייב? זה הכל. כן. היה נעול על הביתה, אכלתי את הפס ללאיוס. אבל זה מהלך של גול, ולכן הוא נגמר בגול. נכון, ואז מהקרן, עידו שחר, לרז שלמה, שתור שם עומד הפוך. בכלל, כאילו... לא מסתכל על ה... לא, הוא מסתכל על הכדור בזמן ההרמה, הוא לא רואה שיש לו שחקן על הגב, שהוא בראש יותר גבוה ממנו, ורז שלמה עושה גול קל, 3-0 מכבי תל אביב, האמת ששם כבר נגמר המשחק. כן, האמת שנגמר המשחק 3-0, היה את הגול הפסול של מדמון, שהוא גול מרהיב ביופיו, אבל... כן. בהיעדר זווית... נכון. לא, היה נבדל. היה נבדל. אני לא יודע. זה נראה כמו איזה... נבדלון. 30 סנטים נבדל כזה. נבדל. אבל עדיין הזווית היא לא טובה, היא זווית אלכסונית. כן, אבל היה גול גדול. והגול הזה, אגב, אני רוצה להחמיא שוב לסיסוקו, שזה באמת, אם זה היה נגמר עם גול בחוקי, אחד הבישולים הגדולים של העונה הזאת ממכבי. באמת, סיסוקו, וואו, אני יכול להבין הרבה עכשיו לגבי למה כל כך רצו אותו, והוא מכסה שטחים... ברמות מטורפות, והוא מדויק בפס שלו, כמעט ולא טועה בפס. נכון. זה היה לו משחק מאוד מאוד מרשים של סיסוקו. אני הייתי, אתה יודע, באמת סיסוקו, וגבי קניקובסקי, ודור פרץ, ואושר דוידה, וליוס, ורז שלמה, באמת היו מצוינים. סנטה. כן, גם. היו מצוינים. באמת מצוינים. משפטי כשצריך, באמת מצוינים. אין ריאדו נכנס שם לאיזה 10 דקות, אתה רואה שהוא עם ביטחון, הוא שחן אחרי לגמרי פתאום. נכון. הוא שרף שם את זה על הקו, בדריבלים. גם ערן זהבי... פחות מלוטש בסוף, אבל הוא... ערן זהבי... אין אחר כבר. גם ערן זהבי, נכון, אני מסכים איתך, אבל גם ערן זהבי היה במיקום טוב לא מעט פעמים, לא הצליח להיכנס לו הפעם, אבל אתה יודע, זה טוב שנותנים לו יותר דקות, כל זה שהוא יושב יותר מדי על הספסל. ראית שהוא מוחלף בחיוך, וצחוק עם לזטיץ' בירידה לספסל, ו... לגמרי. זה חשוב שישמרו שם את כולם, ואתה מתחיל להבין מי השלד שמשחק ומי לא, ואנחנו תכף ניגע במי שלא. ומה ההשלכות של זה לקראת סוף החלון. אבל לפני, אנחנו צריכים לבחור את המצטיין של המשחק. השחקן המצטיין. יש תחושה שאם גבי היה לא נפצע, אז הוא היה מצטיין המשחק היום. כן. הוא היה הופך את זה לכזה, אם הוא לא היה נפצע. נכון. דור פרץ, 2 בישולים. ליוס היה מעולה היום, גם שם גול, בחורה. אושר דוד היה פנטסטי גם. דוד היה טוב מאוד. לבחור מצטיין? אני עדיין... אתה בחר לדור פרץ פרק קודם. אני עדיין הייתי בוחר בגבי. כן, בגבי? כן. כשהוא יצא כבר נגמר המשחק, 2-0. דור פרץ, גבי, האמת לא משנה, באמת לא משנה. כל מי שהזכרנו עכשיו, היה ממש... ליוס היה מצוין, דור פרץ היה מצוין, גבי היה מצוין, דוד היה מצוין, רז שלמה היה טוב, אסנטה היה טוב. באמת, יש לך פה הרבה שחקנים, סיסוקו היה מצוין. אני אלך עם דור פרץ, כי מעבר לשני הבישולים שאתה יודע... אפשר לטעות האם הוא רצה לבעוט, או לא משנה, יצא לו בישול בסוף. לא, השני בחד משמעית לא. חד משמעית לא. אבל, מעבר לאלה, היו לו עוד 3 מצבים. לגמרי. חווה. ההצטרפות שלו נהדרת. חילץ שם כדורים, לחץ מטורף, בעיבוד. לא דיברנו על זה, כי בגלל השערים והניתוח והכל, אבל היה גם עוד איזה מצב אחד לפני השער הראשון, שגבי קניקובסקי נתן לו את הנגיעה הרכה הזאת, ושהוא הגיע מול שוער והשוער סגר לו. כן. תקשיב, באמת, אתה רואה את הכניסה הזאת מקו שני של דור פרץ עם העוצמות שלו, כאילו לא שייך לפה מבחינת העוצמות, אבל גבי קניקובסקי עם הנגיעה הרכה הזאת, תקשיב, באמת, יש לך קישור פנטסטי. פנטסטי. באמת, זה יפה לראות את זה. כן, דור פרץ, אישם ליוס, אני ככה מתלבט. שניהם היו מעולים. בסוף תבחר בסיסוקו. סתם. לא, אני אשאר עם פרץ. אבל אני, יחד עם זאת, אני מציין את מי שציינו. אישם ליוס, גם הופעה נפלאה. כן.
צרות טובות לשלילה זאתיץ' עכשיו בסיפור הזה. כן. באמת רואים שהם מתקדמים ממשחק למשחק, וזה בעצם הכי, הכי משמעותי, שאתה רואה קו שיפור. חד משמעית. שאתה רוצה לראות. בדיוק. מאמן. בדיוק. יש מגמת שיפור, ועדיין, אתה יודע, בוא נתייחס, אתה יודע, למצב כמו שהוא, גם היריבה שלך לא הייתה מי יודע מה, וכבר ראינו את זה מתחילת העונה, קבוצה שלא אוכלת את גול. פתח תקווה. כן. טוב, מה רציתי להגיד על השחקנים שלא שיחקו? כן. מתן בלטקסה, לפי שאני, מה שאני מבין, קיבל מסר שהוא יכול לחפש קבוצה. אוקיי. בתכניות של אזטיץ'. אבישי כהן נאמר לי שלא קיבל הודעה כזאת, אבל להבנתי הוא לא בתוכניות של אזטיץ'. דן ביטון. דן ביטון מאוד, מאוד תלוי במה שיקרה בחלון הזה, מבחינת כנף ימין זר, אם יהיה או לא יהיה. אמרת אבל שאלה זה טיץ' לא חושב על הבחירה כנף ימין. למרות שהוא כן שחק כנף ימין. להבנתי, נכון, הוא לא רוצה אותו שם, ולהבנתי, כרגע בהיררכיה, אם הוא צריך לבחור מישהו לעשר, הוא מעדיף את מדמון. גם היום, אגב, ראית את זה קורה. לא הייתי... מדמון לעשר. לא הייתי פועל כאמור, ואין לך עשר. עזוב שהוא שיחק, הוא כמו, הוא 9.5. לא הייתי, אני לא הייתי מבטר אדן ביטון, אם הוא רוצה ללכת לסיפור אחר, אני לא הייתי מבטר עליו. יש שם משהו שהוא, בוא נאמר שצריך לחשוב אחרי האירוע הזה. יהיו משחקים בו, יהיו משחקים, וראינו את זה, ראינו את זה כבר. יהיו משחקים שזה בדיוק השחקן שתצטרך. שוב. ואין לך כזה. אבל יחד עם, יפה. כזה אין לך. כזה אני אומר, אם יגיע לצד ימין פטצ'י, שהם שוב חזרו לכיוון שלו. זה לא קשור. אז אני אומר לך שבנושא של דן ביטון זה קשור. לא, לא, אתה לא הבנת מה אני אומר. זה לא קשור לשחקן שאתה צריך אם דן ביטון הולך. אתה צריך ווינגר עוד אחד. לא, לא הבנת אותי. מה? אתה לא הבנת אותי. לא קשור לדן ביטון. אתה צריך עוד ווינגר. הבאת נגיד, רגע, הבאת ווינגר כמו פטאצ'י. נכון. אוקיי, הבאת את פטאצ'י. אתה צריך שחקן שצריך, יודע לפרוץ עם מסירה חכמה נגד הגנות צפופות אבל טובות כמו שצריך. את השחקן הזה שאתה נגיע, את החוכמה, את הנייח, את הדבר הזה. וזה, אם הוא הולך, אין לך. את העשר הזה. אז מה שאני אומר, זה שכרגע בהיררכיה של לזטיץ' הוא נמוך יותר. ולכן זה גם עניין של האם הוא בכלל רוצה להיות הנמוך יותר. עכשיו, ראינו גם תקופות אצל מאמנים, שהוא היה נמוך הרבה יותר, וראינו איפה הוא היה. בקיצור, שיהיה סבלני לדעתי. אני אומר, צריך לעקוב שם אחרי הסיטואציה. אם אני הייתי יכול להיה אצלו, שיהיה סבלני. גם ככה הוא שחקן שהוא יודע את המקום שלו, הוא שחקן של מכבי תל אביב כבר לא מעט שנים. נכון. מבין את הרוטציה, מבין את המעמד, מבין את כל המהות של המועדון הזה. אני חושב שאם הייתי יכול להיה אצלו, שיהיה סבלני, כי הדקות שלו יגיעו, כי הוא שחקן שצריך אותו. אוקיי, זו הצעה נחמדה. אולי הוא יקשיב. אני אבל אומר, דן ביטון, אירוע שצריך להתחיל לעקוב אחריו מעכשיו, לראות לאן זה מתפתח. בלטקסה, אבישי כהן. רגע, מה האופציות שלו? אני לא מכיר משהו שיש לו קונקרטי. בטח בית"ר ירושלים, גם יכול להיות. לא שמעתי. אוקיי. לא שמעתי. לא יפתיע אותי. כן. אגב, על כל מי שאמרתי כאן לא יפתיע אותי שבית"ר תנסה, כן? אבל זה כרגע הסיפור. ינסו לדלל 2-3 שחקנים. רגע, מי עוד? מתן בלטקסה, אבישי. נו. יונס מלדה תלוי במה שיקרה, האם חלוץ יעזוב או לא יעזוב, שזה מן הסתם טורג'מן. אני לא חושב שטורג'מן יעזוב, אז יכול להיות שמלדה כן יקבל לקראת סוף החלון את האור הירוק לקבוצה אחרת. אוקיי. וזהו, ניר ביטון להבנתי רוצה להישאר. כרגע, לפחות זה מה שאומרים. אבל אתה, מה שנקרא, אתה בסוף ילכו 3-4. אבל גם יבוא, כנראה עוד זר או שניים, אז... אתה בסוף כן תישאר על ה-24 שחקני סגל פלוס מינוס. אני כן יכול להבין את מכבי שהיא לא רוצה להוביל למצב, כמו היום, שהיא צריכה להושיב 6 שחקנים ביציע. או זה נכון, 7, אם אתה מחשיב את נדב נידם ויונתן כהן. שהם עדיין חלק מהסגל. כן. זה מוגזם. זה כמעט הרכב. ולכן כן יצטרכו לעשות קצת... נשמע, קבוצה, לא, קבוצה בריאה שיש לה אירופה, אוקיי, אבל אירופה, כמו שאתה יודע, שחכה לעונה, ובכלל, גם, אתה יודע מה, גם העומס של המפעל הקודם, איך שהוא היה בקונסטלציה הקודמת? 24 שחקנים. גם יותר. למה? כי זה מחליף על כל שחקן, אתה צריך את העוד אופציה הזאת. לא שהוא צריך להיות ברמה גבוהה, יכול להיות אפילו שחקן נוער אחרי, לא? 11-11 ועוד 3. לא, זה 11-11, יש לך עוד שוער שלישי, זה כבר 23. לא, לא יחסי שוער שלישי בחישוב.
בטח שהתייחסת, 24. 25, אוקיי. לא, אז אני אגיד לך את הכל, זה 20, זה שוער שלישי, זה עוד בלם, זה עוד מגן, זה עוד קשר, זה עוד קנה ועוד חלוץ. זה יכול להיות גם 26, 27, וזה בסדר. אבל עכשיו כבר יש. אבל, נכון, וזה בסדר. אוקיי. זה בסדר, אם עכשיו אתה מביא, אתה צריך לשחרר, הכל טוב. אבל גם החמישה בסוף צריכים לדעת שהם... נכון, בגלל זה מה אני אומר, הם צריכים להיות שחקנים כאלה שהם יודעים שהם כאלה. אני כן יכול להגיד שלאזטיץ' אחרי האימון המסכם אתמול, לקח לשיחות אישיות כמה שחקנים ואמר להם, סך המשחקים שלכם לאורך העונה יהיה סביב ה-20. תעשו את השיקול שלכם. אוקיי. שזה בסדר. נכון. 20 זה בסדר, זה יפה. נכון. אז יש פה כל מיני כיוונים. אני, כמו שאני רואה את זה, שחקן שלא אמרו לו שהוא יכול לחפש, כמו בלטקסה נגיד, יכול להיות שלא מעט מהם יסחבו עד ינואר, ובינואר יראו לאיפה דרכם, לאיפה פניהם מועדות. נחמיאס שמסיים חוזה, דן ביטון שמסיים חוזה. שניהם הייתי מציע להיות סבלניים, כן. טוב, אנחנו נסגור את הפרק הזה עם רועי משפטי. כן. בעיניי נעשה לו עוול עצום בשבוע האחרון. אני מצטרף לדעה, עוול ענק. מצטרף לדעה שלך. בוא תחיל מהעובדות. עובדתית, לנבחרת ישראל יש משחקים עכשיו בקמפיין הזה, בליגת האומות. כן. ואין לה שוער, אין לה שוער. נכון. עמרי גלאזר פצוע, דניאל פרץ פצוע. יפה. היה צריך מהמאה הנבחרת רב בן שמעון להזמין שלושה שוערים. כולם האמינו שאחד השוערים יהיה רועי משפטי, ולא רק שהוא יהיה אחד, אלא יהיה האחד. שיפתח, כן. יפה, איזה שיפתח. משפטי לא זומן בכלל. אירוע שהותיר את מכבי תל אביב באלם מוחלט, וגם את רועי משפטי, לפי אנשי מכבי, מאוד פגוע ומאוכזב, ואפשר גם להבין את זה. לגמרי. בטח שזה מאמן שאימן אותו כבר באשדוד, הוא מכיר את משפטי, יודע בדיוק מה הוא שווה, והוא גם רואה את ההתפתחות שלו במכבי. הוא גם יותר טוב משהו באשדוד. יפה. עכשיו, במכבי לרוב לא מתעסקים יותר מדי בזימוני נבחרת, אלא אם מזמנים שחקן שהוא פצוע. ואז הם מתערבים, אומרים, רגע, הוא פצוע, בואו נתאם את האירוע הזה. אבל כשלא מזמינים להם שחקן, הם לא הולכים ועושים, אתה יודע, יותר מדי רעש, כי זה לא שלהם, זה נבחרת, זה לא קשור אליהם. אבל פה באמת הם הרגישו שנעשה עוול, והם רצו להבין מה מקור העוול. ושוחחתי עם גורמים במועדון, שהלכו ובדקו את זה עם גורמים בנבחרת, וניתנה להם סיבה שבעיניי היא ממש לא לעניין. מה הסיבה? הסיבה מחולקת לשני חלקים. חלק ראשון, בראייה של הצוות המקצועי של הנבחרת, שני השוערים הראשונים נפצעו, מי צריך לשחק? השלישי. מי השלישי? יואב ג'רפי. מי קבע שהוא חייב להיות השלישי? הוא צריך לשחק ביניהם. זו החלטה. הוא איתנו כל הזמן, הוא חלק מהסגל כל הזמן, השניים שלפניו נפצעו, עכשיו הגיע תורו. אוקיי. סיבה השנייה, זה שהם אומרים, בגלל שג'רפי הוא זה שאמור לפתוח, כביכול, אלא אם באימונים שריף קיוף ועומר נירון יוכיחו אחרת לצוות, אבל כרגע ג'רפי אמור לפתוח. רואי משפטי, לא נביא אותו בשביל להיות המחליף. כי זה חוסר כבוד עבורו, ובנוסף, הטענה היא שהיחסים בין שניהם לא הכי טובים מהתקופה באשדוד, ולא רוצים לייצר חיכוכים בתוך הסגל, בין השחקנים. ובעיניי זה חתיכת ערבוב, שמישהו לקח מרק גזר, ערבב אותו עם מרק אפונה, ויצא לו מזה מרק טירס. לא, זה לא חצי מרק טירס. זה מה שיצא. זה משהו מגיל. יצא משהו לא יפה בכלל. משהו לא טעים. נכון, זה מה שזה הייתה הכוונה... טירס זה טוב. לא, טירס שעשוי מגזר וזה, זה לא יכול להיות. לא. יצא מאוד לא יפה. כן. ורואי משפטי, פתח את העונה הכי טוב ובין כל השוערים בישראל. חד משמעית, אז אני מצטרף לדעה שלך ואני חייב לומר משהו. אני בעיניי השוער הראשון של הנבחרת, זה השוער שבכושר הכי טוב שיש. עכשיו, אם אתה עושה את ההשוואה בין ג'רפי למשפטי, עם כל הכבוד לג'רפי, נכון. כרגע זה לא כוחות. לא. אוקיי, ומשפטי פתח את העונה מצוין, הוא צריך להיות השוער הראשון, זה לא מעניין שג'רפי היה כל החיים שלו, מכיתה ג' שוער שלישי. מה זה משנה? מסכים. מה זה משנה? יש שוער עכשיו בכושר יותר טוב. מסכים. הוא צריך להיות השוער הראשון של הנבחרת. מה זה הקשקוש הזה? וחוץ מזה, שריף קיוף לא היה אמור להיות לא בנבחרת, בגלל מה שהיה הפעם, אז איך פתאום הוא עכשיו כן זומן? בנבחרת ביורו. עכשיו שעות אביה, אני חושב שהוא היה שוער יותר טוב מזה שזומן אז, קיוף. אוקיי, אתה זוכר את הדעה שלי גם על היורו ההוא עם הצעירה. אבל האם היום קיוף עדיף על משפטי? אני אומר שוב, משפטי היה צריך להיות השוער הראשון. יפה. הבחר עוד שניים.
זה הכל. שים את השוער הכי טוב. אני בעיניי מי שהכי טוב צריך לשחק. כן. לא מי היה פה, מי בחברתי, מי בזה. זה לא המשחק. קיצור, זה יצא עקום ולא יפה, ואני מאוד לא אוהב את הסיפור הזה, ולרועי משפטי הגיע להיות בנבחרת, והגיע לו גם לקבל את הצ'אנס כנראה מאוד נדיר בקריירה הזאת. הרי לא היה לו כנראה בקריירה עוד צ'אנס לעמוד מול איטליה ובלגיה. לא רק זה. לא היה לו צ'אנס שתהיה לו הופעה בנבחרת כנראה עם הדור שורים שיש לך. אין הסיכוי, אז למה? אז זה בדיוק הזמן. למה לא לתת? בדיוק, זה בדיוק הזמן. ואני אגיד לך, זה מזכיר תקופות של פעם, פעם. של מסיפורים של פעם, באמת זה דבר שבעיניי אני לא יכול להבין. לא יכול להבין את זה. מאוד מאכזב. לצערי, זה מה שקרה, אבל אני מאחל למשפטי שתהיה לו עונה מוצלחת בליגה ושזה יחפה על זה בשבילו. התחיל טוב. במכבי תל אביב, התחיל טוב. המאמן שוערים, ראיתי את האימון שלהם בשבת, אגב. קיבלנו הצצה יותר ארוכה, כי גם באו עדים, וזה היה יותר פתוח. הוא עובד שם כמו, יש להם מאמן שוערים שעובד, וואו. האימון שלו היה נראה ממש חוויה. הם תמיד עובדים הכי קשה, שתדע. אז זהו. זה סיפור משפטי, סגרנו אותו, שעה ועשרה לסיכום, יצא יפה, יצא ארוך, תהנו. אורן, העיקר, פגרה. העיקר שיהיה לך המון מזל טוב, רז. תודה רבה. באמת, רק טוב שתדע. יאללה, יוצאים לפגרה, נחזור אחרי הפועל באר שבע. זה המשחק הבא, נכון? כן, אבל מתי זה יוצא בדיוק? בוא נקווה שהכל יעבור טוב. נכון, אתה יוצא לניתוח, אז נאחל לך. נקווה שיהיה בסדר. ושזה, אם לא תחזור, אז הזמן. אז אנחנו נביא את תום, תודה לתום. כן. שהפתיע היום. כן. ובא והביא הפתעות, והוגה, וכי יפתי. איך לבאת את ההוגה? תשמע, אתה בושה וחרפה. להקלטה שאי אפשר להשמיע. אי אפשר להשמיע. יאללה. יאללה. תודה רבה לתום, וגם לליאור אשתי שארגנה. הביא אותך עד הלום. קדימה. להצלחה לילדים שלי בבית ספר. יאללה, נתראות.